היום קצת על מספרי בד ומספרי נייר וההבדלים ביניהם. אז מספרי נייר כולנו מכירים מהיסודי, מגן ילדים. אנחנו יכולים להחזיק נייר ביד ולגזור אותו איך שבא לנו. גם אם ציירנו עליו קו ישר, מאוד קל לגזור כשמחזיקים את הנייר לגובה. אבל כשאנחנו עובדים עם בד, הבד תמיד יישאר שוכב על השולחן בצורה כזאת. כמובן שאנחנו נסמן עליו את מה שאנחנו רוצות לגזור, בגיר, פרון, בסיכות, וכשנגזור את הבד, הבד יישאר שוכב על השולחן, אני לא מרימה אותו. מספרי הבד יש להם משטח כדי להישאר בצורה כזאת, שוכבים על השולחן בזווית של 90 מעלות, והבד לא מתרומם, הבד נשאר על השולחן. המספריים תמיד יעמדו בצורה של 90 מעלות לשולחן כנגד הבד, כדי שיהיה קל לגזור אותו. צריך להניח אותם עם המשקל של האצבעות שלי, ולהפעיל איזשהו לחץ וכוח על השולחן. זה לא שאני גוזרת באוויר, לגזור באוויר לא יצא לנו ישר. לכן מאוד חשוב שהם יהיו מונחות על השולחן, פותחים פה גדול וסוגרים. בצורה כזאת יותר קל. גם ללמוד לגזור צריך ולהתאמן הרבה. בהצלחה.